סלטים, אכלו ירקות, איך אומרים היום, נגמור חומוס, מה חסר? חסר עוד הגלידה, הגלידה זה טעים, זה, יש מקום של דבר טעים, ככה קורבן פסח, קורבן פסח נאכל בסוף האוכל, בסוף האוכל לשמוח, לא כרעב, ולכן כאשר היו הרבה נמנים על קורבן פסח, היו מביאים איתו עוד קורבן, קורבן חגיגה. וקורבן חגיגה גם מבקר, לאו דווקא מכבש. וזבחת על השם אלוהיך צאן ובקר. צאן ובקר, פסח, הבקר בחגיגה והצאן בקורבן פסח. קורבן פסח כשר רק מן הכבשים ומן העזים. אבל חגיגה גם בקר אפשר. אבל כאין הרבה נמנים, אפשר לאכול הרבה בשר. לא חייבים להביא קורבן חגיגה. תנגעת בזה? קורבן פסח זה קודשים קלים. אז למדת. חייב להיות כבש בן שנתו. הראשי תיבות של המילה כבש, קר כבש. בית בן, שנתו, כבש בן שנתו, תוך שנתו. וכן העז אותו דבר, צריך להיות בן שנתו. נמנים על הכבש, לא שוחטים את הכבש על אחד. אם שחטו על אחד, בסדר, אבל אם הוא יכול לאכול כולו. אבל כתחילה נמנים, תחוסו על הזה, אומרת תרבות תתמנון, להימנות. כל מה שהוא חי, אפשר להשתתף, אפשר לפרוש מהחבורה, אחרי שנשחט, זהו. כל מי שנמנע על הכבש חייב לאכול, חייב להשתתף לאכול. מינימום אכילה בכזית. לכן, קורבן פסח, אנחנו, כפי שאמרנו, שוחטים אותו בכל מקום בעזרה. לא צריך להיות צפון, זה לא קודשי קודשים, זה קודשים קלים. שחיטתו בכל מקום. ואז שחיטה קשירה בשר, בכל הקורבנות כולם. הכהנים עשו בעיות. נתנו לעצמם גדולה, לא נתנו להם לעם ישראל לשחוט. אבל בקורבן פסח כולם שחטו. בזה לא היה בעיה. היה כל כך הרבה עבודה, כל מי שיכול למלא ידו ולשחוט, עבר לעזרה. ולכן, קורבן פסח, כל יהודי ויהודי, כתוב ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בן 40. אפשר כל עם ישראל לשחט קורבן, איך אפשר כולם לשחטו קורבן? במה אחת. מכאן למדו חז"ל, שלוחו של אדם יפה מאוד. שלוחו של אדם כמותו. אז קבוצה לוקחת כבש, ונמנים עליו 20, 30, 40 איש. ואנחנו שוחטים את הכבש, אחר כך פונים אותו, לא כמו שפונים על הרצפה. בעזר השם בשנה הבאה יהיה אמיתי, אולי בשנה עוד, ונתלה אותו על כליות היו במקדש, או עליו על חברו, שזה כלים חלקים, שוחטים, מפשיטים, מוציאים את החלב, את האמורים. מה זה האמורים? אמורים, אדם אמיר, זה עליו ראש האילן. מוציאים את האמורים, מה הם האמורים? החלב שעל הקרב, הוצאנו את זה כמו של, יפה כזה. את החלב הזה שעל הקרב, את שתי הכליות עם אצבע הכבד, הכבד היא גוש, יש לו גם אצבע בולטת, כך נסביר הרמב"ם. את האצבע הזו עם הכליות ועם החלב שעליהם מוציאים אותם, שמים את זה בתוך כלי, בודקים על זה מלח, על כל קורבן תקריב מלח וזורקים על המזבח, זה הכל. את הדם מקבלים, השוחט מוציא את הסימנים. אם שמתם לב היום, עשינו היום פעולה שלא מקובלת, אף פעם לא עושים ככה, רק בקורבנות. קילפתי את העור של הצבא, הוצאתי את הקנה ואת הוושת ואת הברידים, הכנסנו אותם בתוך הכלי, שחטנו בכדי שיתקבל
כל הדם בכלי. שופכים את הכל שפיכה אחת כנגד היסוד, ואת האמורים, שזה חרש על הקרן, הכליות, והחרש עליהם, ויותר את הכבד, כל הדברים האלה, שמים אותם בכלי, דוסקים על זה מלח, ושמים על המזבח. זהו. אחר כך לוקחים את כל הטלה, או העז, עם העור, לוקחים את זה וצולים את זה. מה נגיד אנשי? חרב דאורייתא לא נשאר, כי חרב דאורייתא זה רק בחלל הגוף, כך אומר הרמב"ן בפרשת השבוע. חרב רק בחלל, מה שבחוץ מותר לכל העולם, לכל הדעות. מה שבין הכפלים של הבשר גם כן, חז"ל דרשו, אשר על הכליות ולא טוב, אשר על הכסלים ולא טוב. מה שטוב הכסלים ומה שטוב הכליות מותר. במילים אחרות, חרב שהבשר חופר אותו מותר. מה שאסור רק בחלל הבהמה, וזה הוצאנו וזה קל להוציא. מה נשאר? גיד הנשה. גיד הנשה אומרת הגמרא ככה הלכה, עץ ואין בו טעם, זה לא עושה. יש חוץ מגיד הנשה, יש שומן נגיד, זה מדרבנן, וזה לא עושה כדי בליעה, רק הוא עצמו, אין לך בו אלא חידושו. פה אנחנו לא עושים את זה, אנחנו יכולים לעשות את זה עכשיו, זה לא איסור עצמי, זה רק הרחקה, ישראל קדושים נהגו איסור. ולכן צלו את הכל שלם, ככה מיישב הכסף משנה את הקושיה על הרמב"ם. יש שאלו, אני כבר מסיים עוד 2 דקות, יש שאלו שאני קילפתי את העוד ושחטתי, הדובי אשכנזי זה טרף, חס ושלום, זה לא טרף. מי שמדבר ככה הפה שלו טרף. כתוב ברמה, אנחנו מחמירים, כי יש שיעור לשנייה, כדי שירביהנה, ירביצנה וישחוט, זה לוקח לפי מסורת תימן זמן להגיד א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י'. ככה כתבו קדמוננו. זה הזמן של שנייה. זה לוקח כמה שניות, וזה פה לא היה אפילו 3 שניות, 2 שניות לא היה. נכון, הרמ"א אומר, נוהגים להחמיר, אבל לא להגיד שטרף, חס ושלום. ולכן אנחנו עושים בצורה כזאת. השאלה היא, אלה שלא נהגו לאכול אחורים, איך עשו בקורבן פסח? עשו זה נותר. כי נראה שהקדוש ברוך הוא דאג לכך שיש אשכנזים ויש ספרדים. הספרדים אוכלים אחורים, אשכנזים לא אוכלים, חייבים להימנות. כל אשכנזי ששוחט חייב לקחת ספרדים. על ידי זה נפתר את הבעיה, ואז יעשו כולם אגודה אחת לעשות את צמחה בלבם שווים. תודה רבה רבה רבי ביאת, הדברים המאלפים, אולי באמת הרב יגיד לנו פה בינתיים, יגיד אנשים ויראה לאנשים. הרב ביאת,